משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. אנחנו נחלק אתכם ל4 קבוצות. כל קבוצה תקבל מיומנות אחת של הניסוי. תצטרכו לרשום את חברי הקבוצה, ואילו אסוציאציות עלו בכם כשאתם פוגשים את המיומנות הזאת. למשל התבוננות. מה זה מעלה בכם בכלל? תעשו ככה סיור מוחות בקבוצה, תרשמו. ואתם תנסו גם להגדיר מה זה התבוננות בעצם. איך אנחנו מחנכים אותם לחשוב ככה, ולהתנהג ככה, ולדבר ככה. איך אנחנו מסוגלים להביא אותם להתבוננות רגע אחד לפני שהם מרביצים מכות, איך אנחנו מסוגלים לתת להם להסתכל על משהו רב-ממדי כשהם נפרדים מחברה שלהם, ואיך אנחנו גורמים להם לבחור נכון את העבודה בקיץ. בעיניי זה האתגר האמיתי. אנחנו רוצות לראות את המקום, מה זה, איך זה. כן, ואיך שם, איך לומדים שם, אנחנו מאוד מתרגשות. לפני 5 שנים אני נכנסתי בדיוק כמוכם לחטיבת הביניים, למסלול של אור טכניון. היום לאחר שסיימתי כבר את הקורס לתואר ראשון, אני רוצה לספר לכם שאתם נכנסים למסלול שהוא באמת מעניין ושאני חושבת שאתם יכולים ללמוד ממנו המון. בשבילי הטכניון הוא כבר כמו בית, וגיליתי שבגיל שלי קורס לתואר ראשון זה בכלל לא קשה, ושאפילו אפשר להצליח בו מאוד. אני רוצה לאחל לכם שתענו כמו שאני והחברים שלי נהנינו, ושאל תמהרו לוותר. וחוץ מזה גם אנחנו הבוגרים נמצאים פה ותמיד נשמח לעזור לכם. I visited Tveria and spent some time with the mayor, Zohar Oved, who had invited me to come to Tveria specifically to observe a particular educational program that they have pioneered in the schools in Tiberias. A program that encourages children from a very young age to identify a specific dream that they have and then to develop the self-confidence, the self-respect, the discipline, and the other tools that they need, together with a very supportive community of teachers, administrators, parents, and friends to pursue those dreams. So I met kids who were dancers, kids who were artists, kids who were budding scientists. These are kids who, under the influence of this program, have identified a dream and begun to pursue it with great discipline and great success. This was a really inspiring program that I was happy to see that worked in those Tiberias schools. אנחנו במשך כ3-4 שנים, השנה הרביעית, שבה אנחנו עובדים בנושא חוזקות תלמידים, חלומות והגשמתן. אני חושב שהדבר בניסיון שלי חשוב יותר להגשמת חלום, זה להיות במודעות להצלחה. המילה מודעות היא מילה משכילה המון, שבעצם מחברת את היכולת לנהל מהמוח ולהנהיג מהלב. הייתי מוסיף משהו אחר, זאת היכולת ללמוד מכישלון. אין אף אחד שלא נכשל בדרך לאיזה מטרה, לאיזה חלום, ויש אנשים מאוד מצליחים שרואים בכל כישלון הזדמנות ללמוד והזדמנות להשתפר ולהתקדם אולי הרגע הנמוך הזה עד משהו יותר גבוה. חלק מהתהליך. אני רוצה להוסיף משהו. אני חושבת שהחלטה לאהוב את מה שאתה רוצה לעשות, לאהוב את מה שאתה עושה, זה משהו מאוד מאוד משמעותי בהגשמת חלומות. כי כשאתה עובד את מה שאתה עושה, את מה שאתה רוצה לעשות, את החלומות שלך, אתה עושה בשביל המון. ואני אקח את עצמי כדוגמה.
ברגע שאתה אוהב משהו, כל קושי מתגמל, כל מכשול מתגמל, ויש בך תשוקה עזה לאותו דבר. תמונות עתיד הם רק בתחום של לימודים, צר לי, נכון, אנחנו בית ספר. ממש לא. אנחנו קודם כל מדברים פה על בני אדם, אנחנו מדברים פה על ילדים, על אישיות שמשתנה. הייתי רוצה שלכל ילד יהיה מגוון של חלומות בתחומים שונים, לא רק לימודים. לימודים זה משהו אחד מהחיים. שף, כדורגל, זה לא מהלימודים. אבל זה בסדר. אבל העתיד הוא לא רק מה אני אעשה כשאני אהיה גדול, אז הוא גדול, אבל אני בן 13. יכול להיות שהעתיד שלי הוא בן 14 או 15? אבל בשביל להיות בן 14 כדורגלן, או בת 15 רזה, או בת 16 שיהיה לי חבר, או בת 17 החלום שלי שיהיה לי חדר עם שטיח מפרווה ורוד, זה לא חשוב מהחלום שלי. אבל זה לא בניית תמונת עתיד. רגע, חדר עם שטיח. אבל אנחנו איתם על תמונת עתיד, זה לא מהיום. כבר בכיתה ח' את מתחילה לדבר. את כבר מתווה להם את הדרך. אני לא מדברת על תמונת עתיד. התחזוק והתוויית דרך. אבל בגלל לכיוון מגמה, אני רוצה להציג תוצר של תלמידי כיתה ז'. במסגרת שיעור תנ"ך הגענו ל10 המכות בדרך מאוד יצירתית, כשכל אחד באמת צריך להראות את הייחוד שלו ואת החוזקות שלו. כתבה אחת מתוך. מכת חושך היא המכה התשיעית ולפני האחרונה בסדרת 10 מכות. כן, מה אומרים בחז"ל על מכת חושך? ואז הם אומרים ככה, דיווחים מהשטח, מצרים נמצאת באפלה מוחלטת. באמת עבודה מדהימה. הם הביאו את החוזקות האלה לידי ביטוי, כתיבה יצירתית, איור, עבודה בתוכנת מחשב. כן? אחת כתבה, אחד הביא את התוכנת מחשב והכניס את זה פנימה. והמיומנויות כמובן, 3 מיומנויות מאוד חשובות של הניסוי, שזה גם בחירה, כל אחד מהם בחר בדרך שלו איך להביא את 10 המכות. הכנסתי מיומנויות של המקצוע עצמו, כמו למשל ניתוח מפה קריקטורה, כמו למשל הוצאת עיקר מתאפר. כל מיני מיומנויות שהן של המקצוע עצמו. חולק שאלון ברצף למחנכים ולתלמידים. נבחרו נציגים מכל כיתה, וזה השאלון שהועבר זה למחנך, אוקיי? המחנך מיושם הפיתוח האישי במסגרת שיעורי המחנך. איך אנחנו הולכים לשמר את הפיתוח האישי, שזה לב ליבו של הניסוי קרן, בלי פיתוח אישי, בלי העצמת תלמיד, בלי העצמת מורה, לא יוכל אדם. תסבירי מה זה פיתוח אישי, לא כולם מבין. פיתוח אישי זה כל מה שאנחנו עושים. יש אותו תלמיד עכשיו תמונת עתיד. אני היום נמצאת במקום שאני יכולה לחשוב עתיד, רק בתנאי שאני במקום שאני במודעות. אדם לא יכול לחשוב עתיד אם הוא לא במודעות. אם הוא שורד עכשיו מיום למחר, הוא לא יכול לחשוב אופק עתידי בכלל, לפי המחקרים ובכלל. כשאנחנו מנתחים את שאלוני תלמידי כיתות ז', אז אנחנו רואים שהתלמידים באופן צבעי רצון במידה רבה ואפילו עד רבה מאוד מההתנהלות של שיעורי החינוך. הם מאוד אוהבים אותם, הם טוענים שיש להם לשיעורים האלה השפעה חיובית עליהם. I want a lifetime, baby. I was born this way. Put it in the old way, baby. I was born this way, baby. I was born this way. החלום שלי שרשמתי בתוכנית אישית היה בגדר מקצוע, ולעבוד עם ילדים, כל סוג שהוא מורה, פסיכולוג, כאילו משהו שעובד עם אנשים. קודם כל, מה שאני ממש צריכה לרצות בזה, ולהתאמן כמה שיותר. החלום שלי זה להיות רופאה, ועברתי קורסים במדע בחנוכה, שלאט לאט אני אקדם איתם ואני מקווה לעבור. אם יש רצון, אז אפשר לעשות הכל, והוא אמר לי פשוט להיות בטוחה בעצמי, ושאני אהיה שחקנית, אבל אני לא אשכח מאיפה באתי. מה זה נחישות? שאתה עושה הכל כדי להצליח, ואתה לא מתייאש בדרך. מצוין, אתה לא נותן לדברים לעבוד את ידיך. מצוין.